טוב, אז אני שמח להזמין את דוקטור יורם מערבי. אני מראה לכם את מפת החיפושים של שמו של דוקטור מערבי בגוגל, ואפשר לראות פה שיקום גריאטרי וירושלים והדסה והר הצופים וכל מיני דברים חשובים כאלה. דוקטור מערבי הוא רופא ראשי במערך לשיקום וגריאטריה במרכזים הרפואיים של הדסה, האוניברסיטה העברית. הוא מנהל היחידה לשיקום של שירותי בריאות כללית במחוז ירושלים. הוא מרצה וראש החוג לגריאטריה בפקולטה לרפואה של האוניברסיטה העברית, והוא בין החוקרים המובילים במחקר הזקנה האורכית בירושלים מ-95 ועד היום. ואנחנו נשמע את הרצאתו בנושא גוף ונפש, זקנה וחברה, מבטו של רופא אל פני העתיד. אז דוקטור מערבי, אני שמח להזמין אותך, ובבקשה. ערב טוב, תודה רבה על ההזמנה ועל ההזדמנות לדבר. אני לא רגיל לדבר עם דיסציפלינה שכמוכם, אני בדרך כלל מוזמן יותר לפורומים אחרים, אבל אני מאוד שמח, כי אני חושב שבסופו של דבר, מכיוון שאנחנו עוסקים בזקנה, והיא מקיפה את כל היבטי חיינו, אז אני אשמח להופיע בכל מקום שיזמינו אותי, כי כל מקום נוגע בחיינו. אז אני אשתף מצגת, אני מקווה שלא יהיו בעיות, בזמן האחרון נתקלתי בהרבה בעיות של שייר סקרין בזומים האלו. לא מאפשרים לי. תכף אני אני חלק מהדברים שרציתי לדבר עליהם כבר דיברו עליהם, אז אני אנצל את ההזדמנות לדלג עליהם, כי אני רוצה לשתף איתכם לא מעט דברים שבעיניי הם חשובים. תגידו לי אם אתם רואים את הדבר הזה, רואים שקופית? אני מקווה שכן, אף אחד לא אמר לי לא. אז ראשית? כן, רואים. רואים, אוקיי. אני נוהג להציג את עצמי כאדם. אני נשוי לנטע, אהבת חיי, יש לנו שתי בנות ושני נכדים, ואני מאוד אוהב לטייל בעולם ובארץ, פה זה על פסגת הקילימנג'רו, פה זה בהימאליה, בדרום אמריקה וגם בארץ. ומבחינה מקצועית יש לי 4 התמחויות ברפואה, אני מומחה ברפואה פנימית, באנדוקרינולוגיה ומטאבוליזם, בגריאטריה וברפואה פיזיקלית ושיקום, אבל רוב חיי אני מקדיש לזקנה, ואני משלב את הדברים האחרים בתוכם. היה לי כבוד גדול מאוד לפני שנתיים בערך ללוות את הסדרה הזאת 84 ולהוביל את חלק מההיבטים שלה, ולדעתי אני רואה בזה כבוד, מכיוון שזה אפשר לי להפיץ בציבור דעות ותפיסות לגבי הזקנה שהן לא כל כך מוכרות, וזו בעצם אני חושב בעיניי זה אחד הנושאים שחשוב לי מאוד בשיחה הקצרה שלי כאן לשתף. אשר אני נשאל, ואני תמיד חוזר ומספר את זה, כי זה מתמצת בעצם את הפער שיש בין מה שאנחנו יודעים מקצועית לבין מה שהציבור והעולם יודע. כאשר אני נשאל מה אני עושה ואני אומר שאני גריאטר, אני בדרך כלל מקבל שתי תגובות. תגובה אחת זה, אוי מסכן, איזה מקצוע בחרת לך, מה עשית? מה כבר אפשר לעשות? וזה נורא קשה וכו' וכו'. והתגובה השנייה היא תגובה של כעס. אתם הגריאטרים, אתם מעריכים לנו את החיים, ואיזה חיים אלה, ומי צריך את זה, ולמה אתם עושים לנו את זה? עכשיו אני חוזר ומספר את התגובות האלה, מכיוון שהתגובות האלה מתמצתות את הבורות ואת הבעיה שעומדת לפתחנו, של הפער האדיר הזה בין מה שאנחנו יודעים על הזקנה לבין מה שהציבור, ואני אגיד בעצב גם חלק גדול מאנשי המקצוע שעוסקים בזקנה יודעים על הזקנה. הידע שהוא די רב, למרות שהוא יחסית טרי ונצבר בעשורים האחרונים, הידע על הזקנה לא נפוץ, לא מחלחל, וזו אחת הסיבות לכך שהתפיסה החברתית היא גילנית בעיקרה. מה שמטריד אותי במיוחד זה שהתפיסה הזאת קנתה לאחיזה לא רק בקרב הצעירים, אלא גם בקרב הזקנים עצמם.
ואנחנו יודעים שיש הרבה מאוד גילנות ותפיסה מוטעת לגבי הציפיות מהזקנה גם לגבי זקנים. אני מעוניין לחשוף בפניכם כאן, בזמן הקצר שעומד לרשותי, את מה התובנות שלנו, אנשי המחקר והמקצוע בתחום הזקנה, מה אנחנו מבינים היום, ובעיקר מה אנחנו מעריכים צפוי לנו בעתיד, הקרוב והרחוק, לאיזה כיוונים הולכת מדינת ישראל והולך העולם, כי הדברים האלה חשובים לא רק לקובעי מדיניות ולאנשי מערכות בריאות, רווחה, כלכלה, משפט, תכנון וכו', אלא הם חשובים לכל אחד ואחד מאיתנו, בהנחה שכל אחד ואחד מאיתנו יגיע לגיל זקנה. אני מאחל לכולם. נתקלתי לאחרונה במאמר באמריקן סייקולוג'יסט, כן? אני עוקב אחרי ספרות מכל מיני כיוונים, כולל פסיכולוגים. המאמר הזה מתמצת בעיניי את את הצורך בשינוי, בשינוי התפיסתי והחשיבתי, שעליו אני מדבר פה, שבין מה שאנחנו יודעים לבין מה שהציבור יודע, והוא בעצם מתמצת הרבה מאוד דברים שאני כבר מכיר ורוצה לספר עליהם, אבל זה מאוד חשוב להכיר היבטים שונים. למשל, אנחנו משתמשים הרבה בסיסמאות, ואני גם שומע פה בין הדברים על כך שהרבה מאוד אנשים זקנים לא מסכימים עם התפיסות הגילניות. ואנחנו מכירים את זה, 60 זה new 40, ויש כל מיני וריאציות על הדברים האלה. יחד עם זה, למרות שהביטוי הזה הוא ביטוי שבא מכך שבאמת 60 is the new 40, או אפילו יותר מזה, בכל זאת, זה לא שינה באופן מהותי את הרתיעה שלנו, ותסלחו לי על הביקורת, אבל גם כאן שמעתי בדברים של קודמיי כמה מילים למילה זקן. כלומר, גם מהמילה זקן אנחנו נרתעים לפעמים, וזה לא רק בגלל שיש לנו הרבה מאוד חלופות, קשיש, ישיש וכו', אלא זה מוטבע בנו, וזה דבר שצריך לשנות אותו. אני חושב שאין ספק שמדובר בתהליך, ואני אראה לכם גם פה את חלק מהתהליכים שבהם אנחנו נמצאים, אבל אנחנו לא מספיק פעילים בשינוי השיח ובשינוי התפיסה, ולכן אני חוזר שוב, מדוע אני גאה בהשתתפותי בסדרה 84, מכיוון שאני הקפדתי ונתנו לי את הזכות להדגיש שוב ושוב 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 את המילה זקן. זקן, זקנה, זקן, זקנה. לא בגלל שהדבר הזה הוא נועד להכניס אותנו לאיזושהי תפיסת עולם כזו, אלא הוא נועד להחזיר לנו את היחס המכבד לזקנה, להפחית מאיתנו את הרתיעה ואת הבורות, ולהתעניין בזה יותר. והמפגש של ילדים בגיל הרך שמעצבים את תפיסת עולמם עם אנשים זקנים, והיצירה של סביבה נורמלית במרכאות כפי שהייתה קיימת בעבר, שבו ילד גדל עם זקנה כחלק טבעי מהחיים ולא משהו שהוא רחוק, הוא אחד הצעדים הראשונים לדעתי בשינוי המצב שבו אנחנו נמצאים. בעבר אני נהגתי לשתף עם הסטודנטים שלי תמונות של אנשים זקנים יוצאי דופן, ואחד מהשינויים שאני חווה במו עיניי ועל בשרי, הוא שהאנשים האלה כבר לא יוצאי דופן. אז אני מסתובב בקרב אנשים מעל גיל 100, התמונות שראיתם מקודם, שתיים מתוכם זה נשים מעל גיל 100, אנשים הם כבר לא יוצאי דופן, הם סביבנו, ויש לנו יותר ויותר סיכוי להיות כמוהם. הזוג הזה שנשוי 88 שנה, רץ המרתון שהפסיק לרוץ מרתון מלא בגיל 102, אלוף העולם ברכיבה על אופניים לבני 100 ומעלה, שאומנם לא היו לו הרבה מתחרים, הוא בדרך כלל מתחרה לבד, אבל אנשים כאלה אתה רואה יותר ויותר, ניצה דיברה על החתירה. וזה המודל שלי לחיקוי, הרופא שנפטר בגיל 105, אבל עד יומו האחרון כמעט הוא עדיין הלך למרפאה לבדוק מטופלים. הזקנה סביבנו משתנה, וזה מה שאני רוצה לשתף איתכם. עכשיו, גם התפיסה שלנו לגבי
הרווחה, תחושת הסביעות הרצון, האושר, כל המושגים שאנחנו משתמשים בהם כדי לתאר את, את, ה, את ההתייחסות שלנו לחיים שלנו, או מה שנקרא well-being, כאשר הולכים ובודקים את זה מחקרית, אז התפיסה שלנו נמצאת מעוותת לחלוטין, מכיוון שבקרב האנשים הזקנים, ה-well-being הוא גבוה יותר מאשר בקרב הצעירים, ובוודאי עקומת ה-J הזאת, שהיא יותר נהיית כמו J עם השנים, היא לא מתאימה לתפיסה שלנו של הזקנה. כלומר, הזקנים רואים את החיים שלהם אחרת ממה שהכלל האוכלוסייה חושבת. וזה מביא אותי לעניין של הפער בין הגילנות של האוכלוסייה, של החברה, לבין הדעתנות וההתנגדות לכך בקרב אוכלוסיית הזקנים. אמרתי שיש גילנות מאוד מושרשת בקרב הזקנים עצמם, אבל חלק מהתהליך שאני רואה בשמחה רבה ובברכה רבה, הוא שינוי בגישה הזאת. בקרב אנשים זקנים שלא מוכנים יותר לקבל את ההתנסות מעליהם, את הגישה הפטרנליסטית, את מה אתה רוצה, אתה זקן, וכן סבא לב, וכו' וכו'. היום באחת הקבוצות בוואטסאפ ציטטו את רות בונדי, זיכרונה לברכה, אחת הכותבות הנערצות עליי, שמתארת את התחושות המעורבות שלה, שאם כן יקומו לה באוטובוס או לא יקומו לה באוטובוס, האם זה אומר שהיא זקנה או לא, האם זה מעליב או לא מעליב. הדברים מתחילים להשתנות, ואני ראיתי את זה הרבה בזמן הקורונה, כי בקורונה, וגם עכשיו לדעתי, השיח כלפי האוכלוסייה הזקנה עדיין לא השתנה מספיק. אני ניסיתי להקים קול צעקה בכל מקום שיכולתי, לא להתייחס לזקנים כבסיכון לקורונה על פי גילם הכרונולוגי, אלא על פי גילם התפקודי. לא קיבלו את דעתי, וכתוצאה מזה, הרבה מאוד אנשים שהיו יכולים להמשיך להיות פעילים, ולהסתובב ולשמור על בריאותם הגופנית והנפשית, ניזוקו בצורה משמעותית, כי אנחנו יודעים שבדידות, בידוד, ריחוק חברתי, פגעו בקוגניציה של אנשים, פגעו בהם גופנית. בזמן הזה נחשפתי בתקשורת להרבה מאוד דעות, ואני לא ארחיב יותר מדי, אבל אני אומר לכם שחלק מהדברים שאני מצטט פה הם דברים שהופיעו בתקשורת בזמן הקורונה. זה דברים שכתבה פרופסור רחל אליאור, וכל מילה בסלע. כדאי לזכור שהדברים החשובים באמת, לב טוב, שכל טוב, רצון טוב ועין טובה, בדומה לאהבה, אחריות, נדיבות ומסירות, אינם מזדקנים אצל אדם בריא בכל גיל. מי שניחן בהם בנעוריו, לא יזנח אותם גם בערוב ימיו. ואני רוצה לצטט את ויקטור הוגו, שאמר, עיני העלמים הם עיניים בוערות, אך מעיני הישישים זורח אור. הדברים האלה הם לא קלישאות, הם דברים נכונים, ואני שמח, ואני רוצה להגיד שלדעתי חשוב מאוד שגם קובעי מדיניות ידעו שהזקנים בחברה מתחילים לממש וליישם את הכוח שלהם בחברה. העלייה במספרים לא נעלמת מעיניהם, העלייה באיכות החיים שלהם לא נעלמת מעיניהם, והם כבר פחות ופחות מוכנים לקבל את היחס המתנשא הזה. ולכן הכוח הזה ילך וישנה את החברה, כמו כל תהליך לאט, אבל הוא ילך וישנה את החברה, ואין לי ספק שאני היום, אני כבר זקן, אבל צפויים לי חיי זקנה ארוכים, אני מקווה, אין לי ספק שבמהלך השנים שצפויות לי, אני אראה מול עיניי את השינויים האלו. אז אני, פה דוגמאות מתוך דברים שהופיעו בתקשורת, חיים אופר שכתב, ולמטה זה מה שכתב אפרים הלוי, שהיה ראש המוסד, סגרתם אותנו בבוידם והלכתם, מין תרעומת על הגישה המתנשאת. עכשיו, אני רוצה לשתף אתכם במה שאנחנו יודעים היום על הכיוונים שאליהם הולכת הזקנה. איפה היא היום ולאן היא הולכת.
ההבנה של הזקנה היא לא דבר מובן מאליו בכלל, מכיוון שאנחנו מדברים על אחד התהליכים המורכבים ביותר בטבע. זקנה והזדקנות, אלה שני מונחים שונים, ואני נזהר פה מלהיכנס למשמעויות השפה של הדברים האלה, כי זקנה זה דבר מאוד מורכב, אני נרתע מלהגדיר אותה, אבל הזדקנות אני מכיר טוב יותר. תהליך ההזדקנות הוא תהליך שמלווה אותנו בני האדם בערך מגיל 20, אנחנו מתחילים להזדקן בגיל 20, ואנחנו מזדקנים כל חיינו. כלומר, מדובר בתהליך מאוד ממושך. לא רק שהוא ממושך, הוא מושפע מכל כך הרבה דברים שקשה מאוד לחקור אותו. ודברים מורכבים בהיסטוריה שלנו כבני אדם, כשחקרנו אותם, לקח לנו הרבה זמן להגיע לתובנות. לחקור את היקום, לחקור את הנפש, לחקור את הזקנה הולך באותו תלם. והדבר הזה לוקח זמן. אז אני יכול לומר לכם שתוחלת החיים בלידה כאיזשהו מדד למה צפוי לנו, היא נמצאת בעלייה כל הזמן, והיום במדינת ישראל היא עומדת בערך על 83-84 שנים, השקופיות לא מעודכנות, והעולם כולו הולך ומזדקן, אפשר לראות שיעור בני 60 ומעלה מכלל האוכלוסיות כמדד של צבע כהה, ב-2010 וב-2050 אפשר לראות, העולם הולך ונהיה כהה יותר, ואפילו במספרים מצאתי באיזשהו מקום מאוד נחמד, תוחלת חיים עולה 3 חודשים, 2 כל עשור, ועד שאנחנו נגמור את המפגש הערב היא תעלה ברבע שעה. כלומר, אנחנו מזדקנים מול העיניים, אבל אני רוצה להדגיש שעם כל מה שאני אומר לכם פה, וכמה שאני נשמע בטוח בעצמי ונחרץ, שיהיה לכם ברור, אנחנו עדיין לא יודעים כמעט כלום באופן יחסי על הזקנה והזדקנות, מכיוון שמדובר בתופעה חדשה לגמרי מבחינתנו. שימו לב לתוחלת החיים בלידה בארצות הברית, לאורך השנים האלו, בסוף המאה ה-19 תוחלת החיים בלידה בארצות הברית הייתה 39.5 שנים. כך היא הייתה בהרבה מדינות בעולם המערבי. אנחנו מתקרבים ל-100. כאשר אני מסתכל היסטורית, מ-0 לספירה על פי נתונים שיש לנו, ועד היום, תוחלת החיים בלידה עמדה על סדר גודל של בין 25 ל-40 שנה לאורך 2000 שנים, וכמעט ולא השתנתה, ופתאום עכשיו, ב-100 שנים האחרונות, היא מזנקת בצורה דרמטית שכזאת. כלומר, זקנה כתופעה חברתית, היא תופעה חדשה למין האנושי. זקנים היו תמיד, אבל כפי שהיום אנחנו רואים את השינוי של פירמידות הגילים, שהיו כאלו, שהיום הם כבר כאלו, ובעתיד אנחנו נראה שהפירמידה הופכת משפיץ של הגילים הזקנים למעלה, לשפיץ שמתהפך שהגילים הצעירים למטה והזקנים למעלה כבסיס, זה תופעה חדשה, ולתופעות חדשות, חברתיות וכאלו, לוקח זמן להתאים, להשתנות ולהתרגל. עכשיו, מה שמעניין אותנו זה לא תוחלת החיים. מה שמעניין אותנו זה תוחלת חיים בבריאות טובה. וזה מדד שנבנה על ידי ארגון הבריאות העולמי, והמדד הזה מראה לנו שלמשל במדינת ישראל, מי שהגיע לגיל 60, צפויים לו בממוצע 25 שנה. אבל מתוכם כ-20 שנה בבריאות טובה. כלומר, 5 שנים של זיפט. אנחנו, זה נראה לנו הרבה 5 שנים של זיפט, אבל תדעו לכם שלפני 20 שנה, הפער בין שני הנתונים האלה עמד כמעט על עשור, כלומר, המספרים הולכים ומתקרבים אחד לשני, אבל הם מתקרבים אחד לשני לאט, ואנחנו כבני אדם רוצים תשובות עכשיו, ולכן כדי לצמצם את המספרים האלה ולהגיע לזקנה טובה, המטופלים שלי אומרים לי, דוקטור, לא מפחד למות, אני רוצה ללכת לישון ולא לקום, אני לא רוצה להיות דמנטי, אני לא רוצה להיות לתורך על אף אחד, אני רוצה לחיות טוב עד הסוף, אם אפשר כמה שיותר רחוק כמובן, כדי להגיע לזה אנחנו צריכים להבין את הזקנה יותר טוב, כפי שאמרתי הוא תהליך מורכב, כדי להבין אותו יותר טוב אנחנו חוקרים בשני כיוונים עיקריים, כיוון אחד הוא הביולוגיה, אני לא אכנס פה, קצרה היריעה וזה לא הנושא, אבל אנחנו לומדים הרבה מאוד דברים מהביולוגיה של ההזדקנות, כדי לנסות לשפר אותה, כיוון אחר הוא לבדוק את האוכלוסיות, מכיוון שההזדקנות שלנו לא מושפעת רק ברמה המולקולרית, היא גם מושפעת מהחברה שבה אנחנו חיים, מהסביבה שבה אנחנו חיים ומעוד דברים.
אתם דרך אגב מוזמנים לחפש את הסקירה הזאת, כתבתי אותה כבר לפני כמה שנים, היא חופשית באינטרנט, והיא כתובה בצורה שקריאה גם לא לאנשי מקצוע בזקנה. מה שלמדנו בעיקר מאוכלוסיות יוצאות דופן בהזדקנות שלהם, זה הבלו זונס, אנשים שחיים באוקינאווה ביפן, איקריה ביוון, סרדיניה באיטליה, לומה לינדה בדרום קליפורניה, נקויה בניקרגווה, האנשים האלה זה ריכוז גבוה מאוד של בני 100 ומעלה שהם בריאים. מה משותף לכל המקומות האלו בעולם שאנחנו יכולים לאמץ כדי להזדקן כמוהם? מה שמסתבר שמשותף לכולם הוא מספר מאפיינים שכולם קשורים לאורח חיים ולא לגנטיקה. סטודנטים שלי אומרים לי, כן, אבל זה במשפחה שלו, כולם מתו אחרי גיל 90, ואצלי במשפחה וכו'. אני אומר, יש לזה השפעה מסוימת, אבל האורח חיים שלנו הוא המשמעותי ביותר, וזה להיות פעילים, לנוע, שיהיה משמעות לחיים שלנו, אם זה עבודה או התנדבות או למידה או עשייה כלשהי. יש למה לקום בבוקר, תזונה. אחד הדברים המשפיעים ביותר על הבריאות שלנו, ואנחנו לא מספיק מכירים אותו, כי אנחנו חשופים לשרלטנים ותעשיות של כסף, של תוספי מזון למיניהם, לאכול טוב. אני אנסה בשתי דקות האחרונות של לתת לכם רשימת מכולת של עצות איך להזדקן טוב ברמה האישית, והנושא החברתי להיות שייך לקהילה. כל האזורים האלו הם אזורים שבהם הזקנים נמצאים במרכז הקהילה, והם חלק מהקהילה, הם לא נסגרו באיזה בית אבות ובגטו של גיל מבוגר. דרך אגב, אני מתוך הדברים שאני מדבר עליהם, חלק מהם לקחתי מתוך קורס שבנינו יחד עם משרדי ממשלה ואשל ג'וינט, ואתם כולכם יכולים להרחיב את הידע שלכם באופן חופשי בקורס הזה, שמאוד יפה, עיין ערך זקנה, כמו של גרוסמן, וכל אחד יכול להיכנס להירשם ללא תשלום וללמוד, 15 שעות סך הכל, אבל זה מאוד מלמד. מה שאנחנו יודעים היום, בין שאר המאפיינים אולי המרכזיים ביותר, זה העובדה שאנחנו מזדקנים שונה אחד מהשני. כלומר, הכללה על זקנה היא הדבר המופרך ביותר הקיים. אין דבר רחוק מהמציאות יותר מלהסתכל על קבוצה של בני 90 על פי הגיל הכרונולוגי שלהם. אני מצטט פה קולגה שלי מדבלין, דזמונד אוניל, שאומר, "We are born copies and we die originals." הדבר הזה נגרם על ידי הדרך שבה אנחנו מזדקנים. ואני אראה לכם רק שתי שקופיות או שלוש שקופיות כדי להסביר את זה. אני לקחתי פה, ביקשתי שיכינו לי גרפים כאלה של שלוש נקודות בחייהם של שלושה אנשים, מגיל 20 עד גיל 85, ואנחנו רואים פה בתור סכמה מדגימה שלוש מערכות גוף, שהגובה של העמודות הוא היכולת של המערכות האלו, הרזרבה שלהם. הקו האדום הוא קו שמתחתיו הרזרבות מאוד נמוכות, ואז אנחנו מתחילים לראות את הבעיות של הזקנה. כאשר בגיל 20 אנחנו די דומים, we are copies, אין ביניהם הבדלים גדולים בין שלושת החבר'ה האלה, והם מאוד מאוד רחוקים מהקו האדום, ולכן אם אני אגיד להם בגיל 20 שהם מתחילים להזדקן, הם יגחכו. אבל אם אני קופץ לגיל 65, תראו איזה הבדל, איזה פער נפתח ביניהם. זו אבישג היא כמעט ולא מזדקנת, ויעל מזדקנת מהר מאוד, וגם מערכות הגוף השונות ביניהם מזדקנות, ולכן האנשים נראים אחרת לגמרי, מתפקדים אחרת לגמרי, הקוגניציה שלהם היא אחרת לגמרי. כל הדברים האלה הם אצל כל אחד ואחד מאיתנו אינדיבידואלים. ואז אנחנו מגיעים לגיל 85, והפער גדל עוד יותר, ויש אישה שהיא בגיל 85 עדיין צעירה, על פי הגדרות מסוימות, ואחרת שהיא זקנה מאוד, על פי אותם הגדרות. אז הדרך שבה אנחנו מזדקנים היא מאוד אינדיבידואלית, וזה חשוב מאוד להבין את זה ולהכיר את זה, כאשר אנחנו חושבים על הזקנה, מתכננים לזקנה וכו'. אנחנו לא יכולים לדבר על זקנה כנטל, כי חלק מהם, חלק נרחב שהולך וגדל, הוא נכס. אנחנו לא יכולים רק לתכנן, להוסיף מיטות סיעודיות וכו', מכיוון שאם הזקנה נמצאת בשיפור משמעותי, ושיעור האנשים התלותיים הולך ויורד, נכון שאבסולוטית המספר של אנשים התלותיים עולה, כי המספרים האבסולוטיים של זקנים עולים,
אבל החלק שלהם הולך ומצטמצם, ולכן אנחנו צריכים לחשוב, לתכנן גם לאנשים הבריאים, לא להזניח אותם באיכות החיים שלהם, לאפשר להם להישאר בסביבה שלהם וכו'. אז אני מבין שאני מתקרב לסוף. עומר, אני בא לאכול. אני כבר בא לאכול גם. צריך לשים מיוט, לא להביך. זאת תפיסה שלנו לגבי הזקנה היום, ואלה הם הכיוונים העיקריים שבהם הרפואה והמחקר בזקנה הולכים. אנחנו מבינים שכולנו, בלי יוצא מן הכלל, אם אין פה מישהו מתחת לגיל 20, אז אני אומר כולנו, מזדקנים בעוברים שינויים דומים, בארבע תחומים עיקריים. אנחנו עוברים שינוי במבנה הגוף שלנו, צוברים צמיגים של שומן, מאבדים מסת שריר, צפיפות עצם, אנחנו מאבדים את האיזון האנרגטי שלנו, היכולת שלנו כבר לרוץ 100 מטר, לא כמו שהיינו בני 20, אנחנו מאבדים את יכולת שיווי המשקל שלנו, כי זה חלק מההזדקנות שלנו, ואנחנו מאבדים תאי מוח, המוח שלנו עובר ניוון, למרות שהאינטליגנציה לא, המוח שלנו מאוד גמיש. כולנו עוברים את השינויים האלה, אז איך זה יכול להיות שאחד רץ מרתון בגיל 102, ואחר שוכב במיטה וצריך עזרה למעברים במנוף? מה שקורה זה, כפי שאמרתי לכם, ההזדקנות האינדיבידואלית. חלק מאיתנו עוברים שינויים יותר דרמטיים, יותר מהירים, בשילובים יותר דרמטיים ויותר מהירים, ולכן חלק שלא נשאר פה עובר לפה. פה, באמצע, תסמונת שבריריות, שתבינו כמה שאנחנו עדיין בחיתולנו, אנחנו מכירים את זה בסך הכל 20 שנה, וזאת פריצת הדרך אחת הגדולות ביותר שאנחנו מכירים בזקנה, פריצת דרך פנטסטית, כי ברגע שאנחנו מאפיינים את האנשים שהגיעו לשבריריות, היום אנחנו כבר יכולים להתערב ולמנוע מהם להידרדר הלאה לזקנה הזיפתית שכולנו מכירים, שהזקנה הזאת כוללת הפרעות קוגניטיביות, בעיות שינה, בעיות שליטה בסוגרים, ריבוי מחלות, מצבי בלבול, נפילות, תזונה, מגבלה תפקודית, ביצי לחץ. אנחנו לא רוצים להגיע לשם. אנחנו מסוגלים היום לנסות לעצור את התהליך פה, לזהות מי מתאים להגדרה של שבריריות, להתערב על ידי דרכים מסוימות כדי לשמור אותו פה ולהאט את ההתקדמות. אבל אנחנו היינו רוצים לאפיין את ההזדקנות בתחילתה, ולתפוס אותנו בגיל 20-30 כאן, ולזהות את השינויים שאנחנו עוברים, כדי להישאר פה מימין, ולא להגיע גם לשבריריות. לשם אנחנו שואפים, וזאת המהות העיקרית של המחקר שלנו, והמחקר הזה הוא מאוד מאוד נרחב, יש בו הרבה כסף, הרבה מאמצים, ואני משוכנע שאנחנו נראה התקדמויות גדולות מאוד בתוך זה. כבר היום אנחנו, יש לנו הרבה התקדמויות. לדוגמה, אחד הדברים שמפחיד אותי באופן אישי יותר מכל, בזקנה, זה דמנציה. אני, הדבר הנורא בעיניי, הוא לאבד את האישיות שלי עצמי, כחלק מתהליך הדמנציה. ודמנציה, מחלה שאנחנו מכירים 100 שנים, ועדיין אין לנו תרופה, בשבילה מחלה מורכבת, פריצת הדרך הגדולה ביותר זה שהיום אנחנו יודעים שאנחנו יכולים למנוע אותה בשיעורים הולכים ועולים כל הזמן כתוצאה ממחקר. אנחנו גם מדברים היום על מעל 40% יכולת מניעה של דמנציה, על ידי אותם דברים שקשורים להזדקנות טובה. זאת פריצת דרך גדולה. עוד פריצת דרך היא, ואני מראה לכם פה שקופיות מתוך דברים שקיימים כבר בספרות, של מניעה של הדמנציה. מה הם הדברים שאנחנו יכולים לעשות בגיל ילדות, עם חינוך, בגיל העמידה ובגילאים מאוחרים יותר. מדינת ישראל אימצה ממש בימים אלו את מפת המדדים להזדקנות מיטבית, כלומר יש פה כבר תהליכים שמתכווננים לא רק לאוכלוסייה, לזקנה של הנטל, אלא גם לזקנה של הנכס. אני לא אכנס לזה, אתם יכולים למצוא את זה באינטרנט, הרבה מאוד עבודה הושקעה בזה, בשולחנות עגולים על ידי הרבה מאוד אנשים במשך הרבה זמן, זאת עוד עדות לתקווה שעומדת בפנינו, ויש הרבה מאוד פעילויות בעולם שקשורה גם לעולם התכנון. אני גאה להיות מורה בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון ובמקומות נוספים, שאני מלמד מתכננים מהי זקנה, והיום מתכננים
בבנייה של שכונות חדשות, בהתחדשות עירונית ובניית דירות, איך לבנות מקומות שבהם נוכל להזדקן עד סוף ימינו ברווחה ובכבוד. כלומר, יש הרבה מאוד תהליכים היום, הרבה מאוד תהליכים היום שמבטיחים שהעתיד הוא טוב יותר לזקן וטוב יותר לאוכלוסייה בכלל. אני מסיים בכמה עצות להזדקנות מוצלחת לכולנו. אני אומר בגילוי נאות שאני מקפיד על כל אחד ואחד מהם באופן אישי. אני לא רק ממליץ, נאה דורש, נאה מקיים. אז דבר ראשון, המוח שלנו. המוח שלנו הוא המפתח כמעט להכל, ולכן כדאי לשמור עליו. אחת מהדרכים היעילות ביותר לשמור על המוח היא כמובן לאתגר אותו כל הזמן, ואין דבר טוב יותר מאשר להמשיך להיות פעיל, ללמוד, להתחדש. אבל אם זה לא אפשרי, אז מוזיקה היא אחד הדברים המופלאים ביותר שהמחקר מראה. תקפידו להזין למוזיקה האהובה לכם לפחות רבע שעה כל יום. יש הרבה מאוד התקדמות בדבר הזה, אבל המחקרים הם מדהימים לגבי הכוח של מוזיקה. אז עצה קטנה לגבי המוח. יש הרבה, אנחנו יכולים להתגאות בחברה הישראלים, מחברת Together שבנו אפליקציה שגם מאפשרת לנו לשמוע מוזיקה, אבל גם להתחבר עם הנכדים והנינים שלנו, ולשמוע ביחד ואפילו לרקוד ולשפר את מצב הרוח. זאת האפליקציה של Together. זונה. זונה, רבותיי, אחד הדברים הזמינים לנו ביותר והחשובים ביותר, והוא כולל כך. המחקר מאוד נרחב בעולם, הדיאטה הים תיכונית שאנחנו חיים בקרבה, היא הדבר הנפלא. ירקות, פירות, דגנים מלאים, דגים, שהמקור השמן הוא משמן זית, השומן משמן זית. בנוסף, לא לשכוח לנסות להשיג כמה מרכיבים של פלבונואידים, שזה הדוגמאות שאתם רואים פה בפירות, ובעיקר פירות יער. ויין אדום, שהוא עשיר בחומר שנקרא רזוורטרול, מהזג, מהקליפה של הענב, לא ביין לבן, באדום. שוקולד מריר, בדרך כלל מתייחסים ל-70% ומעלה. קפה, שלא יבלבלו אתכם, קפה בריא מאוד. והדבר המשמעותי, ואני אומר לכם שוב, אני מטיף ומקפיד, להשתדל לשמור על מספר שעות מינימלי של צום כל יום. כלומר, להרחיק את האכילה, כי הצום מגייס מעגלים מטבוליים בגוף שלנו שמעוררים הזדקנות טובה. המומלץ זה 16 שעות של צום, לא כולם עומדים בזה, אבל אפילו 12. נגיד אתם אוכלים עד 8-9 בערב, ולא אוכלים לפני 8-9 בבוקר. אז זה לגבי תזונה, ויש על זה הרבה ספרות. לגבי הקשר בין תזונה באופן כללי ובריאות, ובעיקר למוח, אתם גם יכולים למצוא באינטרנט מאמר שכתבתי על זה לאחרונה, השפעת תזונה על הזדקנות המוח, כי באמת הידע הולך ומצטבר. פעילות גופנית, אין הרבה מה להגיד, לפחות בשעה וחצי ביום, דווקא פעילות מתונה ולא אינטנסיבית, הליכה למשל, זה דבר ש... 150 דקות, סליחה, בשבוע, זה המומלץ, ומצאתי את הקהל הלא מתאים להטיף לו על מוח ונפש, אז אני רק אומר שגם במחקר הזקנה שלנו בירושלים, זה התפרסם לאחרונה, מצאנו שאופטימיות קשורה לאריכות ימים, ואני יודע שאפשר לקחת אנשים פסימיים ולייצר בהם אופטימיות, זה לא דבר מופרך, אפילו בקרב פולניות, כמו שאומרים לי, זה דבר שהוא אפשרי, אז נקודת המבט שלנו לגבי החיים, אבל אין ספק שמיינדפולנס, יכולת קשב, מדיטציה וכו', הוכחו כמעריכים חיים ומשפרים חיים, וכמובן משמעות. אז אני מייחל לחברה שבה אנחנו נאפשר לאנשים להזדקן במקום שלהם, להיות מעורבים בקהילה שלהם, להתחבר עם הדור הצעיר כדי שהוא יגדל לתוך חברה רב-דורית מתוקנת, ובכך נוכל לשנות את היחס של החברה לזקנים ואת היחס של הזקנים לעצמם. ואני חושב שבסך הכל אני אסכם ואומר, כמו שהביטלס אמרו, החיפושיות, it's getting better all the time. תודה רבה. טוב, אני חושב שבהחלט סיימת בטון
בטון אופטימי כאלה, כאלה חשיבה אופטימית כמו שאמרת, תודה, תודה. אנחנו בעצם היינו צריכים לצאת כבר להפסקה קצרה, בכל זאת אני רוצה לאפשר שאלה אחת מהקהל, אז לפני שנצא להפסקה, כי אני חושב שזה חשוב. אז קדימה, כל הקודם זוכה. סימן שהייתי ברור. אפשר. תודה, היה מרתק, ועושה חשק לשמוע עוד ומעורר התפעלות. רציתי לשאול לגבי הרזרבות הגופניות, שתיארת את העמודות האלה והיו אנשים... כאילו מה שקראת, הראית שבגיל 25 אנחנו דומים ואחרי זה מתחיל פער. מה זה נקרא הרזרבות הגופניות? לא הבנתי איך מודדים את זה. למשל, זה מונח שרירותי שמתאר בכל מערכת שלנו את היכולת של המערכת הזאת להתמודד עם מצבי סטרס כלשהם. בתור דוגמה שאני יכול לתת לך, זה המוח שלנו. הכמות של הנוירוטרנסמיטרים שלנו במוח הולכת ויורדת ודואכת עם הגיל, ואז אני מוצא שאדם זקן, שהרזרבה המוחית שלו מאוד ירודה, מפתח מצב בלבולי חריף כמו דליריום, כאשר יש לו דלקת מציפורן חודרנית. מה הקשר בין זה למוח? פשוט הרזרבה המוחית שלו היא כזאת נמוכה, שכל דבר הכי קטן הוציא אותו מאיזון. זה אחד המאפיינים של הרפואה הגריאטרית שלא מוכרים לרפואה הכללית, וזו הסיבה שהזקנים מתרוצצים בין רופא לרופא וחוזרים לאשפוז, כי לא יודעים להתייחס אליהם נכון, מכיוון שמה שמכתיב את החולי שלהם הוא ההזדקנות שלהם, כלומר אצל אותו אחד שהמוח הוא החוליה החלשה, הרזרבה מתבטאת בכך שאין מספיק נוירוטרנסמיטרים, והדלקת יוצרת בלבול. תודה.